שלום שלום, מה נעשה היום? היום נלמד איך עושים את הפעולה של כפל מטריצות. מה זה כפל מטריצות? זה פעולה שאנחנו מבצעים בין שתי מטריצות. העניין הוא שאנחנו קודם כל צריכים להיזהר ולראות מתי בכלל הפעולה הזאת מוגדרת. היא לא מוגדרת עבור כל שתי מטריצות, אז בעצם מתי היא מוגדרת? היא מוגדרת אם יש לי שתי מטריצות, לצורך העניין מטריצה A ומטריצה B, שמטריצה A בגודל M על N ומטריצה B בגודל N על K. זה אומר שמטריצה A יש לה M שורות ו-N עמודות, והמספר של העמודות שיש למטריצה הראשונה שווה למספר שורות של המטריצה השנייה. זה אומר שיש לי בשתיהם N, המספר N הוא משותף, באחד זה מספר העמודות, בשני זה מספר השורות. התוצאה של המכפלה A כפול B היא מטריצה חדשה שהגודל שלה הוא N על K. זאת אומרת, המספר N עצמו נעלם לי מהתוצאה. אני חושב שננסה לעשות את זה בדוגמה ומתוך הדוגמה ללמוד איך מבצעים את הפעולה של כפל מטריצות. בואו נעשה את זה ממש ממש לאט. נתחיל במטריצה A, שהיא מטריצה עם שתי שורות ושלוש עמודות. היא מטריצה שהמספרים שם זה 7, 8, 9, 5, 7, 3. אנחנו רואים שהיא שייכת לעולם של מטריצות, למרחב המטריצות, בגודל 2 על 3, שתי שורות ושלוש עמודות. בואו ניקח את מטריצה B. מטריצה B תהיה מטריצה עם שלוש שורות ושתי עמודות, ונשאל למה שווה התוצאה של המכפלה A כפול B. אז קודם כל אני רוצה לדעת מה הגודל של התוצאה, איך נראית המטריצה שאני הולך לקבל. אז אני שם לב שבעצם במטריצה הראשונה יש לי שתי שורות, ובמטריצה השנייה יש לי שתי עמודות, ולכן המטריצה שנקבל היא מטריצה בגודל 2 על 2. עכשיו בואו נראה איך עושים את התרגיל הזה כדי לקבל את המטריצה הזאת. אני מכין לעצמי מקום למטריצה 2 על 2, כי אני יודע שזה מה שאני אמור לקבל, ואני מתחיל לטפל בהם איבר איבר. אז האיבר הראשון הוא בעצם מכפלה סקלרית של השורה הראשונה, או של השורה הראשונה במטריצה הראשונה, מוכפלת בטור הראשון של המטריצה השנייה. אז יש לי בעצם 7 כפול 1, ועוד 8 כפול 3, ועוד 9 כפול 5. מה עשיתי? יצרתי מכפלה סקלרית בין השורה של המטריצה הראשונה לבין העמודה של המטריצה השנייה. וזה בעצם האיבר ה-1-1. לוקחים את השורה הראשונה ואת העמודה הראשונה. מה יהיה האיבר השני? האיבר השני, אני עוד פעם, אני נמצא בשורה הראשונה, אז אני לוקח את השורה הראשונה במטריצה הראשונה, אבל האיבר השני כבר נמצא בעמודה השנייה. ובגלל זה אני לוקח את העמודה השנייה מהמטריצה השנייה. והתוצאה שאני מקבל היא 7 כפול 2, ועוד 8 כפול 4, ועוד 9 כפול 6. וזו התוצאה של האיבר שצריך לשבת בו. בואו נחשוב רגע מה האיבר הבא. האיבר הבא יישב בשורה השנייה ובעמודה הראשונה. ובגלל זה אני רוצה לקחת את השורה השנייה מהמטריצה הראשונה, כי הוא מציין את השורות, ומהמטריצה השנייה אני אקח את העמודה הראשונה. ושוב, יש לי 5 כפול 1 ועוד 7 כפול 3 ועוד 3 כפול 5, וזאת תהיה התוצאה שם, כשהאיבר האחרון הוא בעצם שורה שנייה כפול עמודה שנייה. וזה 5 כפול 2 ועוד 7 כפול 4 ועוד 3 כפול 6. ובסך הכל המכפלה של A כפול B נותנת התוצאה של 76, 141 ו-56. אני יודע שזה קצת מסובך, אבל אני מניח שאתם יכולים למצוא עוד דוגמאות, ואנחנו גם נתרגל את זה עוד הרבה. אם אנחנו רוצים לחזור רגע או להתחיל את ההגדרה המתמטית של מכפלה של מטריצות, אז הכתיבה היא בעצם להכפיל כל איבר במטריצה. זאת אומרת, אם יש לי את המטריצה A כפול B במקום ה-IJ, היא המכפלה של השורה מ-A כפול העמודה מ-B, וזה הניסוח המתמטי, זה סכום של K מ-1 עד N, ו-A ו-B הם האיברים השונים במטריצות A ו-B. בואו נעשה תרגיל. ראינו שהמטריצה A כפול B נותנת את 76, 141 ו-56. בואו תנסו לעשות עכשיו את התרגיל הבא, את B כפול A. B כפול A זו בעצם מכפלה אחרת לגמרי. אנחנו כבר רואים שמספר השורות במטריצה הראשונה הוא 3, ומספר העמודות במטריצה השנייה הוא 3, ובגלל זה המטריצה שאני הולך לקבל היא 3 על 3, וזה ברור לגמרי שזה הולך להיות שונה לגמרי מהתוצאה של A כפול B. ועכשיו בואו תנסו אתם. עכשיו אם אתם לא לגמרי זוכרים, תחזרו טיפה אחורה ותראו איך עשינו. שורה כפול עמודה, שורה כפול עמודה,
זה מאוד מאוד עוזר. בהצלחה.